תכף את תצלמי. גיושקה, איזה זר ברודיה, איזה יפה. בואי לחיבוק. אני יכול להיעלם את זה. רגע, תצלמי אותי פחות פעם. ירדתי למים ראיתי את הילדים היפים אחרי עדידי היום בצפר ומקלים נגדם, לא, אני לא מסכימה לא. אפילו מאוחר. לקחת למקל כן, זה לא למשחק. ולקחת. להחזיר משחקים למקום ובאים למפגש. וואו, אנחנו עולים. ור של החפור. כל הילדים לוקחים כיסאות. כל החברים והיום אין צורך להביא ארוחת בוקר. אבל אורי ביתי. אורי ויתיק, כי אז אורי התבלבל. אז קורא, אז תיק יישאר פה לא, כשנעזור. אמא שלי אמרה כן. שאת הסרט שמים בתיק. תזר? לא, את הסרט. אוקיי. על החלומות. אז אתה יכול, מה שאתה יכול זה לשמור אותו במגירה או בתיק, אבל התיק יחכה פה עד סוף היום. אין צורך להסחב איתו. רחל, אתה טליה? לא היום. אני אחזיר. לא רוצה, בסדר, אז אתה עומד ככה עם זה נתנת. רגע, בוא תעמוד באמצע, ליד הצלחה. אמא של... יפים. כאנו הבאנו ביקורים. זה באמת נדם. איזה ילד מקסים. בואי תמרי, כן. יש סדר גמור. איזה יפה. די, לא יודעת. תסתכלי רגע. דברים לא נעימים זה ממש כבר הופך אותך להיות משהו לא נעים, חבל. אתה יודע שיש לך הרבה יכולות לדברים טובים. ב-14, זה יוצא משנה. רגע, תעמוד בצד, בצד. לא נורא, זה לא חייב להיות בצד. תסתכל על מאיה. הלאה, בסדר. קדימה. אלמה, לכי תתכונני. תעלו לירושלים, כן. תקני פה מהידיות שלך. יש לך ידיות יפות. גם אתה. גם רגע שנועה תצטלם, אתה אחריה. יאללה. עכשיו אתה. תודה. הלאה. עכשיו אתה. היי, גיא! ליד המטבח, מאמה. היינו התורים, ניסענו לארץ בנו הבאנו ביקורים. שכו. ביי ביי. חברים, יש לי מישהו עוד הנה. שלום, שלום, של מי הכתר הזה? לא, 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 יפה.